ואנחנו עכשיו נעשה תרגול שנקרא ידי דרקון. יש עוד שם, זה נקרא כוס התה הטיבטית, וזה תרגול שבו אנחנו עובדים על כל המפרקים והשרירים בגוף בתנועה אחת. אנחנו נתחיל אותו מתרגול פשוט היום, ומחר אנחנו נכיר עוד שלב של התרגול. אז מתחילים אל ההרפאות. קודקוד אל השמיים, כתפיים שוקעות. אני אעשה בהתחלה בראי מולכם, כף יד ימין, צפה, מול הגוף. עכשיו, הכתף משוחררת, בדיוק, מרפק משוחרר. נתחיל מלחבר את היד והאגן, ככה שמאוד בעדינות. אנחנו נותנים לאגן לנוע מצד לצד, והיד בטבעיות נעה עם האגן. מעולה. אחרי שאנחנו מרגישים יותר את החיבור, אנחנו מפנים את האצבעות הצידה, ואז מפנים את האצבעות אחורה, ואז מפנים את האצבעות פנימה, ואז קדימה, ואז החוצה, ואחורה, ופנימה, וקדימה. יפה מאוד. ועכשיו אנחנו את המסלול הזה עושים שוב, הצידה, אחורה, פנימה, קדימה, הצידה, אחורה, פנימה, קדימה, יפה מאוד, כשקודם כל שמים לב לזה שאנחנו מרפים את השרירים. אחת המטרות של התרגול הזה היא לשחרר את כל המפרקים בגוף, אנחנו רוצים כמה שפחות מתח. ובשלב הזה, כשאתם עושים כבר ממש יפה את התנועה, אפשר לדמיין כוס תה, פושר כרגע, כי אתם רק מתחילים עם התרגול, ואני מנסה לשמור על התה, שלא יישפך, ולשמור. עכשיו אפשר טיפה להזיז את הגוף, כי פה זה קצת קשה, אז אני מזיז טיפה את הגוף, הצלחתי לשמור על התה שלי, ואז אני מגיע חזרה. ושוב. אם תרצו, נוכל אחרי זה כל אחד להכין כוס תה בהפסקה ולהוסיף. אבל בהתחלה עדיף עם תה דמיוני. והאתגר הוא להרפות. זאת אומרת, הראש טבעי לגמרי. אנחנו כרגע לומדים את התנועה ברמה בסיסית. אנחנו פשוט מרפים את הגוף. ונותנים לכף היד ולגוף למצוא את הדרך הכי נעימה, הכי זורמת, הכי חופשית. ואז נגלה שבאופן טבעי האגן יכול לפנות לצד אחד, ואז האגן יכול לפנות לצד שני. וממשיכים. אוקיי, אתם עושים את זה מאוד יפה, אתם טיפה רציניים בשביל התרגול הזה, כי, ואנחנו נדבר על זה בהמשך הסדנה, המצב של התודעה משפיע על הגוף. אם אני עושה תנועה יפה ואני מרוכז בכמה אני מוטרד מהתנועה, אז הגוף שלי יהיה במצב מסוים. ואם אני מרפא ושם לב לכמה אני יכול ליהנות מהזרימה, אפילו אם זה לא מדויק, זה לא צריך להיות מדויק בהתחלה, אז הגוף שלי במצב הרבה יותר משוחרר. אנחנו מחפשים ליצור חופש בגוף. אז בואו שוב, עכשיו אנחנו עם היד השנייה, אתם מולי עם יד שמאל. יש לנו הצידה, אחורה, פנימה, קדימה. הצידה, אחורה, פנימה, קדימה. ממשיכים. מעולה. יפה מאוד. ותוך כדי תנועה אנחנו מרפים את כף היד, מרפים את שורש כף היד, מרפים את המרפק, מרפים את הכתף, מרפים את כל השרירים.
מעולה. אתם עושים את זה ממש יפה, אז בואו עכשיו נחליף יד. פעם אחת, יד ימין שלכם. הרפיה. פעם אחת, יד שמאל. הרפיה. להרפות את הכתף. ופעם אחת, יד ימין. הרפיה, מעולה. ופעם אחת, יד שמאל. מעולה. אצבעות קדימה, הצידה, אחורה, פנימה, מעולה. קדימה, הצידה, אחורה, פנימה. יד שנייה, יש לי קדימה, הצידה, אחורה, פנימה, וממשיכים. אוקיי, מעולה. הרפיה. ונשחרר.